לכוי לחיים יוידיך וסלום דיאל לבבוכר שמחה גדול ואמס לילום כתויב ואידי שיוסייני ואיזוסייני סלו אלא תויב גורי עתו עדוי נוי עדוי שימחו הלכונו אלה עדות כוי עמי שכולם יגיעו, גם אותם אלה שחוגגים יום טוב שני, ולכן הברכה הזאת נקבעה תמיד ביום השני של חול המועד. תזכרו את הנתון הזה. ב9:30 התקיימה הברכה, התפילה הראשונה. מיד אנחנו נגיע לברכת הכהנים השנייה. עדיין המונים גודשים, אני רואה פה פקקים עצומים בכניסות לכותל. אפשר לראות שעדיין מגיעים האנשים
מי לא רוצה להתברך על ידי כהנים? ושמו שמי על בני ישראל ואני אברכם. בורא עולם מעביר את ברכתו, מאציל את ברכתו דרך ידי הכהנים אל כל הנוכחים כאן, עשרות אלפים, וזה מצרף אותם לכמיליון וחצי איש שהיו פה במשך חודש אלול וחגי תשרי. בסליחות, בכל מהלך חודש אלול היו כאן כמיליון וחצי איש. בואו נצרף את העשרות אלפים שהיו פה בכל המועד ואת עשרות אלפים שעדיין מגיעים עכשיו, ברוך השם, אחד המעמדים המרגשים ביותר כאן ברחבת הכותל, שרווי רווי באירועים מרגשים, אם זה בהשבעות של חיילים, אם זה בכל מיני אירועים של אישים חשובים שמגיעים לכותל, וכאמור גולת הכותרת זה הסליחות שהיו פה בערב יום כיפור, ועכשיו בברכת הכהנים ההמונית של מאות מאות כהנים שעושים בדרכם עכשיו לקו הקדמי של הכותל, רחבה התחתונה. אפשר גם לראות כהנים ברחבה העליונה שגם הם פורסים את כפם ומברכים את הבאים. בואו ניתן לרב הכותל לשמוע קצת. אני רוצה לתת למצלמה גם להראות לכם את ההמונים שמגיעים לכאן. שימו לב, הרחבה מלאה, כאן מתחתה אפשר לראות נהרות, נהרות של אדם, כל המרפסות, כל הגגות מסביב מלאים באנשים. בן פורת יוסף בלי עין הרע, עם ישראל מגיע בהמוניו להתברך מפיהם של הכהנים. זה עניין של עוד מספר דקות. אני חוזר ואומר, אתם מוזמנים להיות שותפים בברכה הזאת. כתבו לנו בתגובות מהיכן אתם, כתבו שמות לברכה, להצלחה, לרפואה, לזיווג, לפרנסה או לכל מה שאתם רוצים. כל מי שמוזכר בעזרת השם יוזכר תוך כדי אמירת ברכת הכהנים.